כן, צילומים של הקליפ של ממסיטה, מה יש לך להוסיף? ביג אפ אל דיגיאל למינה. זהו? הנה, בוס ליידי. בוס ליידי, מה העניינים? כמה מילים, כמה מילים? כמה מילים, תנוש. היא לא רוצה לדבר איתנו. כמה מילים? אבל המצלמה שלנו לא תעזוב אותה. היא תלך אחר עד לאיפה שצריך. וגם אם זה לתוך הרכב שלנו, אנחנו לא ניתן. אני רוצה לראות את הביס, את הביס, את הביס. תראה, תראה, מה יש לך להגיד על השמו? איזה חוסר פרגון. יונית, כמה מילים לקליפ החדש של אלון, מה עשית? הולך להקליפ לפרצפת. שוב, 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 שוב. עוד פעם? טוב, יפה, כמה מילים אני בזה. תראה להם את הקטע עם הישבן. רגע, את הקטע עם הישבן. תעלם אחורה, תעשי את... טוב! אין דברים כאלה. עמית, בזמן שאתה רואה קרח כמה מילים לקליפ החדש, ממסיטה! אבל אחי שיהיה בן זונה, יהיה בן זונה שקליפ. כל הכבוד. כמה מילים? כמה מילים לקליפ החדש ממסיטה של אלון? הולך להיות חם ומגניב. הולך להיות או שכבר חם ומגניב? כבר חם, תראה. אתה רואה למה אתה אומרת? כמה מילים? שיהיה... רגע, עוד פעם עם השיער, נעשה את זה מחדש בעריכה אנחנו. יפה. אש. כבר אש. אלא, אז זהו, אז נסי להמציא משהו חדש מקורי. יהיה נדיר. יהיה אש? כולכן אומרות יהיה אש, מה עוד יהיה? וואו, טוב, בסדר, נמשיך הלאה. אלון! כמה מילים לקליפ החדש של אלון דה לוקו, מה עשית? אם תנו לי לומר כמה מילים, אני אוכל להגיד לכם, תסתכלו איזה יופי. ליאו! זה הגדולה, זה אומן אמיתי, תסתכל. אנחנו מצלמים קליפ עכשיו, ולא משנה מה, והילד המדהים הזה מניח תפילין. לך תצלם אותה, זה יותר חשוב ממני מהשן הרגילה. מדהים. לך תצלם אותה, תן לו בפרונט, הילד היפה הזה, תפילין. גם עם תפילין אולי. ליאור על העת. טוב, הוא לא יכול לדבר כי הוא באמצע מניח תפילין. זהו, שחרר את הילד. אלון, כולם אומרים שיהיה אש. כולם פה אחד. לא, כפרה, תראי ילדה אל תחת, בסדר. אתה רוצה להגיד כמה מילים נחמדות לקליפ החדש של אלון דה לוקו? זה אני יכול לסדר לך. מה יפה? ניסן. בוא נעלה לי, חתיכת בל בל. כמה מילים לקליפ החדש של אלון דה לוקו? אני לא מניאק. יש לי קליפ. הקליפ הכי יפה בארץ. תקשיב, אחרי זה אנחנו מראים על אלון גביע על כל העבודה פה, זה 25,000, נוציא עליו דיס. חשבונית מס? תוציא עליי דיס, תוציא עליי דיס. תגיד, תוציא עליי דיס. נוציא דיס. נחלך עליו, זה מה שהוא עושה לנו. וכולם, כל ה... זה, ושמונדרת. על כל הדברים האלה. נחנה, בעדה, בעדה. ישראל. ו... צילמת את זה, אתה יודע שזו הפקה מאוד יקרה. אני בשביל הקליפ הזה שהשקענו, כי ידעתי שזה שיר טוב, הלכתי, קניתי עוד שתי רכבים, אתה יודע. כן. לך תראה, תראה להם את הרכבים שקניתי, לך. רגע, רגע. אבל עם רכב אנחנו... וזה משפריץ לכל הכיוונים, ואתה לא יודע במה לתפוס, וזה נורא מתסכל. יאללה, בואו נלך נראה את הרכבים, אבל בשביל לראות את הרכבים... דואגים להם למזגנים ואנחנו בשמש, אין דברים כאלה. בואו נלך לראיין את הבמאים. פם פם פם. רגע, אנחנו נבוא בשוט. נתחיל מלמטה, נעלה למעלה.